אנחנו מדברים על בת הדעה. קודם כל, למה הוא נכתב לבת שלך? למה? ספרי קודם לי. קודם כל, היינו הורים צעירים, והגענו באיזה שיקון, אני קוראת לו במרכאות שיקון, כי היה שם גם עכבר, בעבודה הזאת, והוא עשה לנו שמח, תמיד חיפשנו אותו, ועדפנו אחר קצת. ואז אתה יודע, בין הכפית לכפית שהבת שלי אכלה, פתאום הסתכלתי עליה, אני אומרת, יש לה עיניים אפורות. אין לה עיניים כהות, יש לה אפורות. איך קראת לבת שלך? אלומית. אה, שם מיוחד. יש גם סיפור על הבא הזה. כן, שם מיוחד שכתב אותו עמנואל זמיר, שהוא היה מורי ורבי. האיש והטנדר. איך? טנדר הירוק. הטנדר הירוק, יפה, איך אתה זוכר, קטנצ'יק זה. אתה קטן. אוקיי, אוקיי, בואו נתמקד בשיר. ואז באמת, בן כתב, בנימין אביגל כתב מילים, והאימא כתבה את הלחן, כן, יצא. ופרסמנו אותו, ועד ארצי לקח, כתב, זאת אומרת, הוא הקליט אותו, והשיר נפוץ מאוד, ובתי ספר... מה זה נפוץ? היסטריה, מה זה שלגר? היסטריה, אתה יודע שבתי ספר, אני בבוקר בתל אביב, כשאני מטיילת, אני הייתי שומעת מבתי ספר את השיר הזה, זה היה מין התקווה. אמנון כזה. כן, אמנון, והילדים היו שרים את השיר. איזה ענה, איזה גאווה, זה היה פשוט. אז יאללה, בואי תשירי לנו קצת. עם ההתרגשות. עם ההתרגשות. אני הוכחת ההתחלות של כל השיר. השיק הדייג צירתו אל המים, לעבר הים העמוק. ילדה קטנטנה, פורת העיניים, נשאה תפילתה לרחוק. ילדה קטנטנה, פורת העיניים, נשאה תפילתה לרחוק. אלי, נצור וצולות האינסטור, ושמור נתיבו בימים, כמוני עומדים. ילדים על החוף, והמה במי דייגים. והמה במי דייגים. חחק הדייג נעלם אל האופק, ורוח נשבה בהמיה. אי שם על החוף עמדה היא באופן, ילדה דייגים ומיה. אי שם על החוף עמדה היא באופן, ילדה דייגים ומיה. אלי נצור מצולות האינסוף, ושמור נתיבות בימים. כמוני עומדים ילדים על החוף, ומה בנת הילדים. כמוני עומדים ילדים על החוף, ומה בנת הילדים. חתר הדייג אל החוף, אל הסלע, ורוח נשבה בהמיה. ילדת דייגים, מימי משמלה, לים לחשה אל גלה. ילדת דייגים, מימי משמלה, לים לחשה אל גלה. אלי, נצור בצולות האסור, ושמור נתיבות הימים. כמוני עומדים ילדים על החוף, ומה במי דייגים. כמוני עומדים ילדים על החוף, ומה במי דייגים. כשאני שרה את השיר הזה, ידיים זמזות. זה שיר לילדה, אני זוכרת שהייתה תינוקת, וככה הייתי מסתכל על העיניים, ילדה קטנטנה, אפורת העיניים. היום היא הייתה פה אלומית. איך התבור, יאללה. מרים אביגל, בדרך לתבור. קדימה. בדרך לתבור, הלכתי לבדי,
מאחורי שמעתי כל פרסה. נתי את ראשי, ראיתי לידי, רוכב צעיר ישוב ולגב סוסה. שאל, לאן ילדה? עניתי להרים, והוא אותי על סוסתו הרים. שאל, לאן ילדה? עניתי להרים, והוא אותי על סוסתו הרים. וואו וואו וואו, ומידי אז נגלה לי רך, כי זה שבמשחוד הארץ לבד שווה. ומידי אז נגלה לי רך, כי זה שבע משולד הארץ לבבי שעבה. אוקיי, רגע. כולנו בהרים כרוח שערה, עד אפלה כיסתה גם הר בגל. לפתע נעצר, אסף לי נערה, אני כעת חוזר אל אדריי. חכי אשובה כאן למחור עד שני, ונעלם בידי הרפראים. חכי, אשובה כאן למחור עד שני, ונעלם בידי הרפראים. וביני אז נגלה לי רז, כי זה שבא משולד רק לבא ושבה. וביני אז נגלה לי רז, כי זה שבא משולד רק לבבי שבה. והוא חזר שנית ביום המחרת, מאחוריו פסעו ראשי בקר. ולעברי רחב ולצידי עמד, מעוקפו ניתר אל אייפה. וסך חזרתי שוב אליי חלמתי, עלי שנית נדהר על סוסתי. וסך חזרתי שוב אליי חלמתי, עלי שנית נדהר על סוסתי. ומידי אז נגלה לי רז, כי זה שבע משולד הארץ לבבי שווה. ומידי אז נגלה לי רז, כי זה שבע משולד הארץ את לבבי שווה.